יאללה חברים, בואו נתחיל כרגע. בואו נחפש ישראל. יאללה. לא, אנחנו בואו גם נכתוב. יאללה. זה אני רוצה לא. אני רוצה כחול וירוק. כחול וירוק. וקצת טוב. זה וירוק. פה כחול. לא לי את הירוק, הוא לא מתלבש לי. לא, אני אעשה זה לצהוב. מה אתם אומרים כחול? כן, כחול שחור הכי טוב, יאללה. אין בלי חפרות, סליחה. כחול הזה לא טוב. טק, זה מלא. כן, נו. התחיל. סבבה. טוב. יאללה. אבל צריך להתמתאים יותר, מה אתם אומרים? כן, התחילת יותר יפה. אני גם יודע שזה מבלבל זמן. יאללה, מה אמרנו? לבן. יאללה. זה הקבוצה שלנו. אנחנו בואו נראה. יאללה. לא רוצה לעזור. הוא לא רוצה לקרוא את המאמן החדש. יאללה. לא, זה לא טוב. בוא נעלה קצת. לא. צריכים לקבל כסף. עשיתי עם שנות מה זה גרוע. יאללה. זה משחק חימום. בוא נעשה נדלג. אנחנו נותנים 1-0. 2-0. 2-0 בקליל. אני רוצה לקחת את הקבוצה וואו. סבבה, אני צריך לשפר פה. עוד אחד רוצה. לא. מה אתם אומרים? תגידו רעיונות לשחקן ואני אמכור. מה זה אמכור? זה כאילו, איזה עמדה אנחנו צריכים להביא? מה אתם אומרים על שוער? LB אנחנו צריכים. יאללה.
מה נמצא אלבי? ערבי לא בא אלינו. 59. סבבה, חברים. נוריד קצת. קובל. משחק שני. אחד אפס. סבבה, תמיד קורה במשחק השני. אני מזכיר, אנחנו לא בליגה הראשונה. מה זה מזכיר? אני אומר, אנחנו לא בליגה הראשונה, אנחנו בליגה השנייה. תסתכלו. משחק ראשון נגד הפועל חדרה. טיים. נראה לי הולך להיות לי התקפה להם. התקפה, סבבה. אני צריך משהו, נראה לי אי אפשר לזה. כן, אפשר לזה. יופי, שלנו. גול ראשון בו. גול ראשון. יואו, מה אני עושה להם? יאללה, בוא נעשה מסובבת. אוי. יאללה. טק. לא. זה אומר אם אתם רוצים חודר. אז נחציר לזה, אז עושים לכם פרסומת. בתמורת פרסומת. אני עכשיו, זה מה שהיינו עכשיו על נורמל, זה גם הגנה וגם התקפה. אנחנו צריכים הגנתי. למה? גם אנחנו נשמור וככה יהיה לנו יותר התקפות. רק דיברתי. איך הולכים? טוב. גול! איזה גול! 2-0. בוא ניכנס. שיט. יאללה, עושים שור טוב, יאללה אלדון. משחק ראשון ניצחנו 2-0. אנחנו מקום ראשון. אסיסט, סתם, אני שזה גול. אך בכלל בטבלה, איך? נראה לי אתם יודעים, זה משפר את הקבוצה, וזה אם מישהו נפצע. שלא יודע. הופה, כן, יאללה. נביא עוד שחקן הפעם. תכתבו לי גם בתגובות מה להביא. אני אומר, טוב. ארבי נראה לי. כן, ארבי. הופה. וואו. להביא אותו, חברים. תסתכלו. להביא אותו להביא. גם ארבי וגם, וואו, זה טוב. ארבי וגם LLB. זה טוב, למשל הוא פצוע. הוא מהפועל יאלוק.
עכו 110. חברים, לקנות? תגידו לי כן, יאללה בוא נקנה. שחקן חדש הגיע אלינו. ברוך הבא. יאללה. אנחנו יכולים לנתח את רמת גן. זה קהל. פרסומת. בוא נביא 3, 2, 1. בואו נתחיל את המשחק. יאללה. לחיבורים.